שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. אם גם אתם רוצים לשלוח את המשימות המבאסות לאוטומט, לפנות לכם יותר זמן לטפל בעצמכם או בעסק שלכם, הגעתם למקום הנכון. פה תגלו שאוטומציה יכולה לעשות את כל זה. קוראים לי אסף פנסו, ואני רוצה לדבר איתכם על פלטפורמת N8N. זו פלטפורמה בקוד פתוח, שמאפשרת יצירה של תרשימי זרימה, Workflows, ורכיבים, Nodes, שבאמצעותם אפשר לתת מענה לכל הצרכים שלכם. הרכיבים האלה יכולים להתחבר לכל שירות שקיים, כמעט לכל שירות שקיים, ולמלא את הדרישות שלכם. אם אתם מכירים זאפייר או מייק, אז זה די דומה, רק שהמודל תשלום כאן הוא יותר נוח, ויש לכם שליטה טובה יותר בפרטים. איך מתחילים? אפשר כמובן ללכת ולהירשם לקורס ולשלם עליו כסף, אבל לאו דווקא תמצאו בדיוק את מה שאתם צריכים. אפשר גם ללכת לכל מיני סרטוני יוטיוב באנגלית וללמוד, יש המון תוכן באנגלית לצורך למידה של הפלטפורמה הזו, אבל תנו לי להציע לכם אלטרנטיבה אחרת. אני כאן בערוץ הזה אנגיש לכם את כל הידע והמידע הזה בעברית ובחינם, בצורה מאוד נגישה ופשוטה. בסרטון הראשון אני אספר לכם קצת על N8N באופן כללי. איך בנויים המסכים, איך יוצרים תרשימים ואיך מגדירים. אבל אחר כך בכל סרטון ניקח רכיב אחד בלבד, נלמד אותו לעומק, נפרק אותו ונראה איך אפשר להוציא ממנו את המקסימום. בכל סרטון אני אניח שזה הסרטון הראשון שאתם רואים בתחום הזה, ולכן אשתדל להיות מפורט ככל האפשרי כדי שתמצאו בדיוק את מה שאתם צריכים בלי ללכת ולחפש במקומות אחרים. אחר כך אנחנו נדבר על תרשימים שהם יותר מורכבים, שנותנים מענה לתרחישים רחבים יותר, אולי עסקיים או אולי אישיים, ולאחר מכן גם נדבר על דברים היקפיים יותר, כמו טיפול בשגיאות, שמירת נתונים, אופטימיזציה ועוד ועוד. אם גם אתם מתעניינים בתחום הזה ויש לכם רכיבים, נודים או שאלות אחרות שאתם רוצים לשאול, אתם מוזמנים להגיב כאן בתגובות. אני אשתדל לענות, ויכול להיות שהשאלות שלכם יהפכו בעצם לסרטונים הבאים ויעזרו לכולם בקהילה הזו. אם אהבתם, אתם מוזמנים ללחוץ על לייק, לשתף עם כולם, להעביר את הפעמון להכל כדי לקבל התראה מיידית על כל סרטון חדש שייצא. תודה ולהתראות בסרטונים הבאים.